שלום לכולם, אני שמחה לפתוח את הכנס ההיברידי הראשון בפקולטה, שפות של מחאה 50 שנה לפנתרים השחורים. שמי ליאורה בילסקי ואני כאן בתפקיד המברכת מטעם מרכז מינרווה לזכויות אדם. אני מאוד שמחה על קיומו של הכנס הזה, שפות של מחאה. מרכז מינרווה מזה כמה שנים מקדם תפיסה של צדק ושפות, צדק ושפה, צדק בשפה. יש לנו שלוש סדרות כבר של שפה, משפט וצדק, עם הרצאות חודשיות, ונראה לי שהכנס הזה מצטרף לאותה התמה, ועוסק בשפות של מחאה, בעקבות השנה האחרונה שבה נאבקנו על מרחב המחאה וחיפשנו צורות שונות של מחאה. אני חושבת שאין מתאים מהכנס הזה שמציין 50 שנה לפנתרים השחורים. אז אני מברכת אתכם בהצלחה עם המצלמה הניידת ועם כל ההיברידיות הטכנולוגית. אני חושבת שהכנס, לפי רשימת הדוברים והנושאים, עומד להיות מרתק. וכל מה שנותר לי זה להזמין ולהציג את דוקטור דנה אלכסנדר, שהיא עמיתה פוסט-דוקטורט במרכז מינרווה לזכויות אדם, בתוכנית לצדק מעברי. עבודת הדוקטורט של דנה חקרה את המחלוקת החברתית סביב החוקתיות של זכויות אדם בישראל. לפני לימודי הדוקטורט היא עסקה כעורך הדין בקידום זכויות אדם במסגרת האגודה לזכויות האזרח, וניהלה את המחלקה המשפטית שלה. אז דנה, בבקשה. אז לכנס הזה היו שני מקורות השראה. הראשון, המיידי, הוא כמובן שנת היובל למחאת הפנתרים השחורים. חברי יוסי יוחנה, שנמצא כאן איתנו, היזם התרבותי ומייסד המיזם המדהים שנקרא קהילות שרות, כינס קבוצת אנשים, בזום כמובן, לחשוב על דרכים לציין את שנת היובל, ואז נולד אצלי הרעיון לכנס הזה. אז תודה ליוסי על היוזמה. מקור ההשראה השני היה קטע שקראתי כבר לפני כמה שנים, ממש בתחילת הדרך של המחקר שלי, מתוך ספרו של אנתרופולוג טלאל אסד, כינון החילוניות. הוא השווה בין שני מנהיגים של התנועה לשוויון זכויות לאפרו-אמריקאים, מלקום אקס ומרטין לותר קינג. הראשון ביקש לנסח את דרישות התנועה במונחים אוניברסליים ובינלאומיים של זכויות אדם. ואילו קינג דיבר בשפה מוסרית נבואית, המשלבת בין מורשת הגאולה היהודית-נוצרית למורשת החירות האמריקאית. אנחנו יודעים מי משני המנהיגים האלה בסופו של דבר הצליח לסחוף אחריו את דעת הקהל האמריקאית. השוואה הזאת המשיכה להעסיק אותי. איך אפשר את אותו מאבק בדיוק לאותן מטרות לנהל בשפות כל כך שונות? אנחנו משפטנים חושבים על שינוי וצדק חברתי בשפה של זכויות אדם. זו שפה שהיא חילונית ולכאורה אוניברסלית, פתוחה ומובנת לכל ללא קשר להשתייכותה הדתית או הלאומית, שפה רציונלית הפונה לתפונה ולא לנשגב או לאמוני. אבל עד כמה שפה זו יש לה אחיזה מוסרית עמוקה מחוץ לעולם ולשיח המשפטיים? עד כמה היא מצליחה להניע מחאה עממית, לגייס לפעולה, לרגש ולהזיז אנשים? אנחנו נוטים לשכוח שזו לא השפה היחידה שבה אפשר לדבר על צדק ולדרוש שינוי חברתי. כמו שמבהירה הדוגמה של התנועה לזכויות האזרח האמריקאית, את אותן תביעות אפשר לתבוע לא בשם זכויות ושוויון, אלא בשם איזושהי שייכות משותפת, לאומית או דתית, והערכים שהיא מתיימרת לייצג. לעומת שפת הזכויות המשפטית, שבאה בדרישות בעיקר למדינה כספקית שירותים וכאחראית על זכויות, יש שפות אחרות הפונות יותר לאנשים ולערכים של לכידות ונאמנות למורשת מוסרית כלשהי. בהשוואה הזאת בין השפות, נראה שהפנתרים השחורים דמו יותר למלקום אקס. הם דיברו בשפה אוניברסלית של הכרה והכלה, של שוויון זכויות, של דמוקרטיה. כך למשל במסמך של הפנתרים בנושא, הנושא את הכותרת עקרונות התנועה. מטרתנו היא לקדם בישראל חברה דמוקרטית המבוססת על כיבוד חירויות האזרח וזכויותיו,
הבטחת ביטחונו ורווחתו, ללא הבדל מוצא. זה לא היה מקרי כנראה שכוכבי שמש המנוח, מי שנחשב לאחד האידיאולוגים העיקריים של התנועה, לימים הפך למשפטן והצטרף בשנות ה-2000 להנהלת האגודה לזכויות האזרח. הפנתרים ייצגו את מה שהיום נראה כלא מושג ולא אפשרי. מחאה שהתנסחה בשפת הזכויות הליברלית מצד פעילים צעירים, עניים, מזרחים, מסורתיים, חסרי השכלה אקדמית. זו הייתה מחאה ששוברת באופן חד את הזיהוי שהיום נראה כל כך מושרש בישראל, לפחות בקרב קבוצת הרוב היהודי, בין שפת זכויות האדם לאליטה חילונית אשכנזית. אם אז, לפני 50 שנה, שפת הזכויות יובאה מהזירה האמריקאית כשפה שנתפסה כמלהיבה ומגייסת, הרי שעם חלוף הזמן נראה שמניותיה צנחו ושאת מקומה בזירת המחאה תפסו שפות מהסוג האחר, המדגישות שייכות יותר מזכויות, יותר מזכויות. המצלמה לא עליי? אוקיי, הנה, עכשיו זהו. נראה ששפת הזכויות עברה מהרחובות אל המשרדים של ארגונים מקצועיים לשינוי חברתי, ושבתור שפת מחאה היא נשארה בעיקר נחלתן של קבוצות מיעוט שמתקשות לטעון בשם השייכות למדינה, כמו ערבים או מאגרים לא יהודים. אז זאת אחת השאלות המרכזיות שמבחינתי מרחפת מעל הכנס הזה. מה קרה אז, לפני 50 שנה, שאפשר לחיבור הזה להתרחש בין מחאה עממית לשפת הזכויות? והאם בדיעבד אפשר להגדיר אותו כהצלחה? ומדוע החיבור הזה נראה היום כל כך חמקמק? האם זאת הייתה תאונה היסטורית, צירוף מקרים נדיר שלא צפוי לחזור על עצמו? או שדווקא דעיכה של שפת הזכויות כשפת מחאה עממית היא שטעונה הסבר? ובכלל, הידחקותה של שפת המחאה האזרחית אל השוליים של זירת המחאה מציבה סימן שאלה לגבי מרכזיותו של שיח הזכויות בתרבות הפוליטית שלנו, ביחס לשפות אחרות בעלות דקדוק מוסרי אחר, פחות ליברלי. באופן רחב יותר של עולות שאלות רבות לגבי שפות המחאה השונות שנוכחות במרכז הפוליטי בישראל, והשינויים שחלו ושחלים בהקשר הזה. כיצד שפות שונות מגייסות? לאילו סוגי רגשות פונות שפות שונות? אילו סוגי הזדהות הן מנסות לעורר? ובקרב מי? מה בין מחאה מכילה למחאה מדירה? בין מחאה מבקשת לייצר שינוי עומק בסדר ובשיח החברתיים, כפי שנדמה את מחאת הפנתרים, למחאה מגזרית המבקשת לשפר את מעמד המוחים בסדר הקיים. וכיצד מתבטאים הבדלים אלה בשפת המחאה? מה בעצם משפיע יותר על האופן שבו מתקבלת ונשמעת מחאה? שפת המחאה או זהות המוחים ומקומם החברתי? או במילים אחרות, מה יותר משמעותי, מי את או מה את אומרת ואיך? ואם השפה של זכויות אדם באמת שייכת לכולם, או שמידת האפקטיביות שלה תלויה בזהות המשתמשים בה ובמעמדם החברתי? אלה שאלות שהכנס הזה יעסוק בהן. החלק הראשון יוקדש למבט היסטורי על מחאת הפנתרים, והחלק השני יעשה זום אאוט ויבחן שאלות אלה במבט עכשווי על מחאות שהתרחשו מאז ושמתרחשות בימינו. כמובן שלא ניתן במושב אחד להתייחס לכל המחאות שהיו כאן, ואפילו לא למרכזיות שבהן, אלא רק לגעת בשאלות אלה באמצעות דוגמאות ספורות. אני רוצה לסיים את דברי הפתיחה האלה עם בית אחד והפזמון מתוך שיר המחאה הידוע, שיר גאולה, של זמר הרגעי בוב מרלי, מהתרגום שלי. עד מתי יהרגו את נביאנו, ואנו נעמוד מנגד? יש אומרים שזה חלק מהעניין, עלינו להגשים את הכתוב בספר. בואו עזרו לנו לשיר, שירים אלה של חירות, כי כל מה שיש לי זה שירי גאולה. אז במתח הזה שבין שירי חירות לשירי גאולה, אני שמחה לפתוח את הכנס. לפני שאני אציג את המנחות לחלקים הבאים, אני רוצה להודות מאוד לרחל קלגסבורן ואורית שלב ממרכז מינרווה על הסיוע הגדול מאוד בארגון, ובמיוחד שמדובר בכנס היברידי ראשון, עם כל המורכבות של זה. אז אני אציג עכשיו את המנחות. את המושב הראשון תנחה ניצנה בן דוד, שהייתה גם שותפתי לארגון הכנס. ניצנה היא דוקטורנטית במרכז מיתר בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, והיא חוקרת את ההיסטוריה של שיפוט הנוער בישראל.
ניצנה הקימה וניהלה את מחלקת הנוער הראשונה בסנגוריה הציבורית, ולאחר מכן כיהנה כשופטת נוער במשך שני עשורים. את השיחה עם ראובן אברג'יל, וזאת, זה הזמן גם לציין שלצערנו רפי מרציאנו לא יגיע, אז את השיחה עם ראובן אברג'יל תנחה זוהר אלמקיאס. זוהר היא כותבת, מתרגמת ודוקטורנטית במחלקה לאנתרופולוגיה באוניברסיטת קולומביה. ספר הביקורים שלה, בית הנתיבות, יצא בהוצאת הקיבוץ המאוחד. היא תרגמה את הספר הולכים לפגוש את האיש, מאת ג'יימס בולדווין, לצד יואב רוזן, ואת הספר בין העולם וביני, מאת טה-נהסי קוטס. את המושב השני והאחרון של הכנס, תנחה פרופסור נטע זיו. נטע היא חברת סגל בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, מאחורי 30 שנות פעילות חברתית, משפטית, במגוון תחומי צדק חברתי וזכויות אדם. היא הקימה את הקליניקות המשפטיות בפקולטה למשפטים בתל אביב, וכיום מתרכז מחקרה אקדמי בנושא משפט ושינוי חברתי, דיור חברתי ואתיקה מקצועית. בימים אלה מונתה לתפקיד חדש באוניברסיטת תל אביב, נציבת שוויון ומגוון, במסגרתו תפעל להפיכת הקמפוס לשוויוני עבור כל קבוצות האוכלוסייה בישראל. אז ניצנה, בבקשה. כן. שלום, שלום לכל הנמצאים כאן ולכל אלה שהצטרפו אלינו בזום. אני אתחיל ככה בכמה משפטים, אחר כך אני אציג את הדוברים של המושב הראשון. הפנתרים השחורים ניסחו מחדש את שפת המחאה. לשפה הזאת נחשפתי כשהתחלתי לחקור את השפעת המחאה על חקיקת חוק הנוער בראשית שנות ה-70. כמו רבים לפניי, קראתי את פרוטוקול השיחה של נציגי הפנתרים, יעקב אלבז, רפי מרציאנו, סעדי מרציאנו, דוד לוי וראובן אברג'יל, עם ראש הממשלה גולדה מאיר, שר החינוך יגאל אלון ושר הסעד יוסף חזן. חוויה הראשונה עבורי הייתה מטלטלת. שמעתי בשיח ובשפה משהו מוכר לי מאוד. מוכר לי מהשיח שלי עם צעירים וצעירות מתנגדים, שאותם פגשתי כסנגורית וכשופטת נוער. צעירים שמעיזים להביא את הסיפור האישי שלהם בלי להתבייש בו, מתעקשים לא לזייף אותו. צעירים שמכבדים את המעמד, אולם דורשים שיראו אותם בגובה העיניים, בלי לנסות לשנות אותם. שדורשים שידברו איתם, למרות שאינם מדברים בעברית ספרותית, כמו שאמר ראובן אברג'יל. שיקבלו אותם אחרים כמו שהם, כפרטים וכקבוצה. כמי שמסרבים לשתוק, כמי שיצקו, יפריעו ויעלו על הדשא. אולם לא כמי שבאו בהכרח להרוס את הקיים, אלא אולי אף לתקן אותו. השיעור שלנו והתביעה מאיתנו, אלה שמקשיבים, הוא בעיקר מבעלי ומבעלות הסמכות, כי כפי שאמר סעדיה מרציאנו באותה שיחה, לא להסתפק בקריאת דוחות, אלא לבוא לשכונות ולראות אותם, לראות אותם כחלק, כשייכים, לא לשכוח אותם, וכפי שנאמר אז, איך באמת אפשר לשכוח. אני אעבור להצגת הדוברים, במושב הראשון, שפות המחאה של הפנתרים השחורים, ונמצאת איתנו פרופסור אמריטה אנרית דהן כלב, מאוניברסיטת בן גוריון, פרופסור דן כלב חקרה בדוקטורט אותו הגישה בשנת 1991 את ואדי סליג והפנתרים השחורים, התמחותה מחאות ומהפכות במדינות דמוקרטיות. היא פרסמה ספרים ומאמרים בנושאים אלה בכלל ומחאות נשים בפרט. שני ספריה האחרונים עוסקים במאבקים והתנגדויות של נשים מוחלשות מהשוליים, ספרי הנשים בישימון בהוצאת רסלינג וספרי An Anatomy of Feminist Resistance בהוצאת לקסינגטון. פרופסור דהן כלב מחלקת את זמנה בין הוראה ומחקר לפעילות ציבורית למען צדק חברתי, והיא תדבר על הפנתרים השחורים, מחאה בחטא בעין. לאחריה דוקטור אבי סבג, מייסד ומנהל בית הספר מוסררה לאומנות וחברה. דוקטור סבג מייסד, עורך ומוציא לאור של הספר הפנתרים השחורים, והוא ידבר איתנו על הפוטו... פוטו-פואטיקה של מחאה, פנתרים השחורים. דוקטור מוטי גיגי, יהיה הדובר השלישי, הוא ראש בית הספר לתקשורת במכללה האקדמית ספיר. דוקטור גיגי,
מחקריו של דוקטור גיגי עוסקים ביחסי מרכז ופריפריה, יחסי העיירות פיתוח קיבוצים. מאמרו האחרון עסק בסיקור התקשורתי של חוק הלאום ויפורסם בכתב העת קשר. דוקטור גיגי ידבר איתנו על מפטרנליזם לשותפות, הפנתרים השחורים הוא פרויקט שין שין שין, שיתוף ופעולה, סדרות, שער הנגב. נתחיל, כאמור, עם פרופסור אנרית טוב, אז דנה, אני מאוד שמחה על ההקדמה שלך, אני אתכתב איתך, אני חושבת שהייתה הקדמה נהדרת, ואני גם מקווה שהיא תעורר מחשבה. אני רוצה להתחיל במוטו, והמוטו של שיחתי היום לקוח מדברי ראובן אברג'יל, למרות שזה יהיה לשבח אותו, הכוונה היא גם לשבח את המשובח, אבל בעיקר לתת מקום או לעשות סימון דרך לדברים שאני עומדת להגיד היום. הוא אומר שם בישיבה ב-13 באפריל 1971 עם גולדה והאנשים שאת הזכרת ניצנה, אני אחסוך את ההזכור הנוסף, אנו מבקשים את סליחתכם על דלות לשוננו, שלא נוכל להתבטא בעברית ספרותית, אלא כפי שלימדו אותנו. את זה אומר בן אדם שהעיד על עצמו שסיים כיתה ג' ומאז הוא ברחוב, חסר השכלה, אני, אבל כמו שאני ארצה להוכיח לכם, לא טיפש. אז בדבריי היום, כמו שאמרתי, הדברים מתכתבים בחלקם עם ההקדמה של דנה, שכאמור הייתה הקדמה יפה, והמטרה שלי היא להצביע על המתח בין שפת הממסד ושפת המחאה, ובעצם אני מדברת על סדרה של רעיונות שגיבשתי, אבל עוד לא התכנסו לכדי מאמר, אז אני מתנצלת, החיבורים עדיין צריכים עוד הידוק. אני מסתמכת בעיקר על ציטוטים מרעיונות עם מנהיגי הפנתרים, על מקורות ומסמכים, ואת הנפשות הפעלות לא אזכיר, כיוון שכאמור הם כבר הוזכרו. חסרה שם רק שושנה יפה הסטנוגרפית, וחשוב לי להזכיר נשים גם כשנוסעות את העבודה הזאת. הפנתרים הפכו לסיפור אפי של מחאה נגד דיכוי. כסיפורים אפיים שמשתמרים בהיסטוריה של קולקטיב, הדיוק ההיסטורי לעתים משתבש. מה שאני שומעת היום הוא מיתוס פנתרים במונחי מהפכה, או לחילופין במונחי התפרעויות בסדרת הפגנות, שחלקן לא חוקיות. גם המיתוס וגם האפוס מאפילים על הלוז העובדתי. מה שהשתמר בזיכרון העממי הוא רדומה דשא, הנערים האלה הם אינם נערים נחמדים, וגם נשרוף את המועדון, או שתהיה עוגה לכולם או שלא תהיה, וכן הלאה. אז האם גיבורים הרואים או חוליגנים? ומי ניצח עם השנים? האם מהפכה ומאבקים למען צדק חברתי או התפרעויות של פושעים בעלי תיקים פליליים והפרות סדר? בדיעבד אפשר לסכם שכשכאב מניע מאבק במחאה, מתערבבים גם הנבואי וגם התביעה לצדק חברתי, לצד אלימות שלובשת צורות פיזיות ומילוליות, וחלקים תאומים בלתי נפרדים אחד מהשני. בסופו של דבר, המחקר ההיסטורי מכתיר את המאורעות בכותרות שונות של גינוי או של ציון לשבח. על ההיבט הנבואי אני רוצה להתייחס, מכיוון שאני חושבת שהוא מסובך וצריך לשים עליו את האצבע. אנשים שנאבקים לחולל שינוי מהפכני לא יודעים בזמן אמת אם הם מחוללים מהפכה. להפך, אלה הרוצים לחולל מהפכה, ולהפך, אלה הרוצים לחולל מהפכה לא פעם מוצאים עצמם פועלים בערוצים ממוסדים וחושבים שהם מחוללים מהפכה. התנועה הציונית שהייתה פעם מהפכנית הפכה בעת ההפגנות לממסד שאורכיו הסתיידו, והוא התקשה להבחין בסדקים מתוכם בתבצה התפוררות של אותה אחדות לאומית ששאפו להשיג, וכשהפנתרים חמקו בתוך הסדקים אז הם לא זיהו את מה שקורה. הממסד לא זיהה את מה שקורה. צ'רלי ביטון אמר ברעיון איתי ב-1990 בירושלים, הגעתי למסקנה שאנחנו לא עם אחד, אני מאמין שיבוא יום שתבוא התפרצות עוד יותר אלימה, שתמגר את השלטון האשכנזי. וכך אמר לפני כולם מה שאנחנו חוזים היום. האם זו נבואה?
אני מסופקת. מה שניתן לומר הוא שהממסד היה רחוק מלזהות את מה שצ'רלי זיהה ומהר לטפל במאורעות, כאילו מדובר באירוע מקומי נוסף, על סמך לקחי ואדי סליב. אז למי ניתנה הנבואה, דנה? להגיד בזמן אמת שהיום 50 שנה אחרי המאבק נציין את מעשה הפנתרים כאירוע היסטורי בתולדות המאבקים החברתיים בישראל, האם זה באמת נבואה? ויש להניח שאז אף אחד מהפעילים לא יכול היה לשער שאנחנו נחגוג את המאבק הזה. אם מסתכלים על הדברים דרך הלשון וההתבטאויות ברוח הכנס הזה, אני חושבת שאפשר לחלץ מתוך הסאבטקסט כמה דברים שאפשר ללמוד מהם. והבטחתי לך שאת מוזמנת לעצור אותי אם אני עוברת את הזמן, לכן אני אומר מיד את המסקנות שלי. המסקנה הראשונה, יש לי שתי מסקנות. המסקנה הראשונה היא המתח בין הניסוחים של הפנתרים את המציאות בתוכה פעלו, ובין הניסוחים של הממסד את אותה מציאות עצמה. אני טוענת שלא היה סיכוי להידברות בין המפגינים ובין הרשויות, בדיוק בגלל שתי שפות שונות. ואני עוד אפרט קצת, אם יתיר לי הזמן. השני הוא העומק האידיאולוגי של הפנתרים, שמלמד על תנועת הלוך וחזור בין שפה ליברלית של דרישה לזכויות אוניברסליות, לבין שפה רפובליקנית שמשתוקקת להיכלל בקולקטיב ולהיות חלק מהקהילה, וגם כאן יש מתח ואפילו פרדוקס. אז השפות המקבילות, קצת על העניין הזה עם הסתמכות על המקורות. הבדלי טרמינולוגיה מעידים על מלחמת גרסאות שמתנהלת בזירה שהפגישה את הפנתרים בממסד, ואלמלא המחאה לא היו נפגשים. הצדדים לא הבינו את מלוא המשמעות של ההתרחשויות בעת שקרו. גולדה, רשויות המשטרה, הממסד, כל אלה הרבו להשתמש במילים כפרעות, התפרעויות, חוליגנים. המשטרה חזרה ושיננה שמדובר בהפרות סדר בלתי חוקיות, כדי להצדיק מעצרים מנהליים. שר המשטרה אמר, אני לא מדבר עם חיות, כשתבע שהתנהגו יפה, כדי לרכך את יחסה של המשטרה. הפנתרים לעומת זאת אמרו מהפכה וגזענות, והמילה גזענות הוזכרה פעם ראשונה מאז ואדי סאליב. זאת אומרת, מאוד נזהרו בהזכור המילים מהפכה וגזענות. עד אז השתמשו במילים מכובסות כמו אפליה וכן הלאה. בריאיון עם צ'רלי ביטון, אני חוזרת לשביעי לתשיעי 90, הוא אמר לי, המניעים היו קודם כל שרציתי לפתור את הבעיה שלי. תוך כדי הפעילות ראיתי את כל המרחב, את כל עם ישראל. בחבר'ה, כשנפגשנו איתם בבית התה, נתנו לנו להבין שיש שיטות להגיע להמונים. אחד אמר, למה לא נהיה כמו הבולשוויקים? אמרו לנו שאפשר למוטט את המשטר. אבל אני שאהבתי שהקבוצה שלי תהיה כמו מהטמה גנדי, לשתק את המפעלים היום, והיום אני בטוח, כל אחד חשש על המשרה שלו והמקום שלו. הגענו למצב כזה שאמרנו, טוב, הבן ברית שלנו זה רק השמאל. השלטון מלכתחילה לא היה שלטון אשכנזי שכיפח אותנו. מלכתחילה היה שלטון אשכנזי שכיפח אותנו. אם כן, רוחות המהפכה משתמעים מהאזכורים של ביטון, גנדי, שיתוק המפעלים, שמאל חדש. הוא ידע על שיתוק המפעלים, אני בספק עם הדור הצעיר שלומד קצת על מחאות, יודע בכלל על האסטרטגיה שגנדי הטיף לה. ומול הדברים האלה, הממסד אומר, ציטוט מגולדה, אני רוצה להוציא מראשיכם שהבאתם מהפכה לארץ, סוף ציטוט. מהפכה עבורה הייתה מילה שמורה שאין להרבב אותה עם סתם התפרעויות. כך גם מושגים כגון אשכנזים וציונות שהשתייכו לשיח ההגמוני, הופיעו מעט מאוד בשיח הציבורי, כי צריך היה להגן עליהם מפני זיהום של מתפרעים, ולא להרבב אותם עם שיח חוליגנים, שלנגד עיניה הניע שיח חלופי ברוח מהפכת הסטודנטים, והשמאל החדש. השם פנתרים שחורים גרם לגולדה להתגרד. היא ניסתה ללא הצלחה למחוק אותו. הפנתרים השחורים, ואני רוצה כאן להזכיר שני אנשים שאנחנו לעתים מאוד רחוקות מזכירים אותם, וזה דוקטור נעמי קיס, הפעילה הרדיקלית, שבאה מהחוף המערבי של ארצות הברית, הציעה את השם בלילה אחד שישבו, אני חושבת את זה היה אצלה בבית, יחד עם האחים הצעירים שאבנר עמיאל ארגן כחבורות רחוב, אבנר עמיאל עליו השלום בשנה שעברה. רובן, אתה יודע, הוא נפטר בשנה שעברה, אבנר? בשנה שעברה אני חושבת הוא נפטר. כן, בשנה שעברה.
גולדה בתגובתה, תומנת כבת יענה ראש בחול, סירבה להשתמש בביטוי וגינתה אותו בכל הזדמנות. בפרוטוקול היא אומרת, איני מקבלת שישנה אפליה. אין כאן עניין של אשכנזים וספרדים. הביטוי עדות היה גם הוא עבורה ביטוי שיכול לחסות על מנת לא לדבר על גזענות ואפליה של ממש. הספרות המחקרית השתמשה עד שנות ה-70 גם היא בביטויים כמו ספרדים, עדות, מעט מאוד פעמים דיברו על מזרחים, מעט מאוד פעמים דיברו ברחל בתך הקטנה מבחינת הקבוצות המופלות. בסוף השיחה עם גולדה אברג'יל אמר, שמעתי שאמרת לנשות ויצו שיהודי שאינו דובר יידיש הוא חצי יהודי בלבד, והיא השיבה תשובה שהיא מן הפח אל הפחד. אף פעם לא אמרתי זאת, אמרתי שהיהודים הבאים הנה צריך לתת להם יותר מסורת ותרבות משהייתה בארצות שבאו מהם. אז זה אחד הליקויי מאורות, או אחד חוסר היכולת להתחבר לשיחות. בסדר? כן. גם ככה, סידרתי לעצמי תנועה איטית. סלומו כזה. אוקיי. בסדר עכשיו? מצוין. יופי. גישת הממסד שימרה צימוד קלאסי שגם היום יש לתת עליו את הדעת. הצימוד, אני שווה טיפש. הפנתרים השחורים, עניים, מזרחיים, חסרי השכלה פורמלית. הם באו מבתים בהם הדור הראשון, הוריהם נשאו עמם מורשת של שפת קודש וזיקה לעברית ולציון בחטא ועין כמו שפתחתי. נעצור לרגע ונחשוב, מה זה שפת קודש ועברית מצד התכנים שלה? האם לא מדובר כאן בערכים של מוסר וצדק שהתנסחו במונחים יהודיים ששורשיהם בארצות ערביות ומוסלמיות מהם באו? ועל ודי סליב אין לי זמן לדבר היום, אני מצטערת, אבל יש זיקה הדוקה בין האירועים האלה. על גבי תשתית זו של עולם ידע של דור ראשון נוספו החוויות של בני הדור השני, הפנתרים. עיקר בילוייהם היו עם הבוהמה הירושלמית, לה חברו לעתים גם התל אביבים, וחשפו את הפנתרים בטרם היותם פנתרים לרעיונות השמאל החדש. מפגשים אלה היו קריטיים לרטוריקה שהושמעה בהפגנות. הפנתרים התמיעו רעיונות של סוציאליסטים, ועשו מהם רקמה של שיח, רקמה של שיח אותה השמיעו כשהפכו לתנועה. אפשר להסיק עם כך, שאומנם סיימו תואר רק בבית התה הצהוב ובתאמון, אבל האינטואיציות והאינטליגנציה שלהם יחד עם המורשת וזיכרון ועדי סליב ריפדו את המאבק בשפה מורכבת שלא חלחלה לעולמו הצר של הממסד שהנהגתו האשכנזית הייתה הנהגה מזדקנת. גולדה נותרה לחודה בתוך העבר הציוני ולנגד עיניה ראתה מזרחים פושעים חוליגנים שאין להכיר בזכותם לדבר בשם עניים, אפילו הם עצמם עניים. לקראת סוף הפגישה עם גולדה אברג'יל אומר, באנו לייצג כאן את העוני, גולדה מתממת. איך אפשר לבוא לייצג עוני בלי אנשים? אברג'יל ממשיך, יש לנו 5,000 אנשים עניים. גולדה עוברת לסעדיה ומציעה לו למצוא עבודה, כלומר מעבירה שוב את הדיון לפסים אישיים, והוא, לא באנו לדבר על עבודתי הפרטית, ישנה בעיה של העדה הספרדית, 71% מכלל האוכלוסייה, אנשינו חיים בקו העוני, אני לא רוצה לספר עליי, לא עליי אישית וגם אני מבקש לא לדון עליי אישית כי אין זמן לזה, אין אלה העניינים האישיים. ראש הממשלה גולדה מאיר, ואני רואה שאתה מומחה לסטטיסטיקה, נמסור לך סטטיסטיקה על כמה משפחות שפונו ממשכנות העוני, חכה ותשמע גם אתה, או שאתה יודע כבר את התשובות מראש, אין כאן עניין של אשכנזים וספרדים, אם אפשר להביא יהודים מבית הסוהר הזה בברית המועצות, צריך להביאם, ואז אלבס נכנס לשיחה ואומר, כמו שאמר אלתרמן, לתת את המדינה על מגע של כסף. אפשר אם כן להסיק שנקודות המבט לא היה להם סיכוי להיפגש, שפת המחאה של הפנתרים הייתה בחד ועין, כלומר לא שפה שאפשר היה לסמנה כשפתה של המהפכה הציונית, או זו של האשכנזים בעלי הבנה בזכויות אוניברסליות. השיחות התנהלו בערוצי שפה מקבילים, שהיום הייתי מנסחת אותן כהקבלה בין זעם כאב ותסכול, ובין התכחשות, הזרה והתנקרות.
טוב, אז גם בעניין הליברליזם והרפובליקניזם, אולי הפרדוקס שהצבעתי עליו בקצרה בהתחלה, עונה במידה מסוימת לדנה על השאלה שהיא שואלת, מה קרה שהמחאה עברה מהרחוב למשרדים, ואחרת נוגעת להתנודדות בין ליברליזם ורפובליקניזם. אז אני לא אקרא, אני רק אגיד מאוד בקצרה. אני חושבת שמה שקרה לתנועה, למחאה שעברה למשרדים, זה הקפיטליזם הפרוע. זאת אומרת, העובדה שתנועות נזקקות לקרנות לפעולה ונזקקות לכתוב ולהתנסח בשפה של תאגידים שמעניקים להם את את התקציבים, העבירה את התנועות מתנועות מחאה למיסוד. והמיסוד הוא באמת ממקום של התמסרות של התנועות לארגונים, ארגוני מלכרים, ארגוני מגזר שלישי וכן הלאה וכן הלאה, וההתמסרות הזאת היא זאת שבסופו של דבר מחייבת אותם להתמשמע. במובן הזה אני חושבת שהמשמעת נשמטת, ואני רוצה לשמוע, כשאני רואה התארגנות מהסוג הזה, מה שאני שומעת בעצם זה ריסון המחאה. ולכן המחאה בעצם נכנסת לגדרה על מנת להשיג את התקציבים, על מנת להניע ארגונים, ואני מדברת כאן משני מוקדי התנסות. אחד, הייתי חברה בהרבה מאוד הנהלות ארציות, לרבות הקרן החדשה ושתיל ובצלם ומי שאת רק רוצה בארץ, ושתיים, כמי שחוקרת ארגונים. ואני חושבת שקשה לי אפילו להעלות על הדעת אפשרות של תנועות מחאה שנזקקות למימונים ועושות צעדים למימונים, ועל כן בעצם משלמות את המחיר הזה של הריסון והמשמוע. אז מחאה ממומנת או מחאה מתוקצבת על ידי ארגוני מלכרים היא לא מחאה. היא איזשהו מהלך של מגזר שלישי שהמדינה מאוד מעוניינת בה. היא מאוד מאוד מעוניינת בארגונים האלה. ועל זה אין לי זמן לדבר. הנקודה השנייה היא הפרדוקס בין ליברליזם רפובליקניזם. ליברליזם זה אותו מהלך של מאבק על זכויות אזרח, זכויות בעצם של מאבק על זכויות חברתיות, זכויות כלכליות וכן הלאה וכן הלאה. שם זה מרוכז. לעומתו רפובליקניזם הוא הניסיון במקרה הזה שוב של מוסדות המדינה, כל המוסדות לרבות התאגידים, מוסדות שהם לא מדינתיים, היום גלובליים, להביא כמה שיותר קרוב תחת חסותם את ארגוני המחאה על מנת לשלוט בהם. ורפובליקניזם ברוחו הוא יצירת הקהילה. זאת אומרת, בעצם יש כאן כוונה טובה להביא את האנשים שלא נכללים בתוך המערכת, שיהיו קרובים ויהיו חלק מהקהילה. כאן מתקיימת מערכת יחסים של זיקה אופקית, אבל לא מאפשרת מערכת יחסים של זיקה אנכית בין הארגונים, על מנת לפתח איזושהי סולידריות, הארגונים, התנועות וכן הלאה, שתהיינה תחת מחאה ציבורית. עכשיו, מה שקרה עם הפנתרים, ואני חושבת שזה מאוד מאוד חזק, זה שמצד אחד הם באמת דיברו במונחים של זכויות אוניברסליות, אבל מצד שני, הדבר שהם הכי הכי רצו, זה להיכלל. יש לי, אני אסיים בציטוט, כי אני באמת לא רוצה לקחת את הזמן, למרות שאני יודעת שכבר עברתי את הזמן. אני, אסלח לי עליו השלום כוכבי שמש, שגם את תרומתו רציתי להבליט, אבל אני, שני ציטוטים קצרים. רפי מרציאנו אמר, התגייסתי לצהל ולפני כן גרתי במוסררה ואמרתי שאני רוצה לתת משהו למשפחת הצרכנים. אחד הבודדים מידות מזרח שהתגייס לצרכנים, כולם היו קיבוצניקים, אירופאים, בריונים. ראש הממשלה גולדה מאיר בחוסר רגישות לשימוש במילה בריונים מזדעזעת. מה זה בריונים? והיא דמיינה איזה שגץ כנראה בעל גוף גדול. מרציאנו דמיין דווקא רמבו, והסביר גבוהים, חזקים. וכל זאת נתתי, ובכל זאת נתתי כל מה שהיה לי, כוח רצון ומאמץ קשה מאוד, והגעתי ממש לשלבים הסופיים של הטירונות, ואחר כך לקורס תניחה, למסע לומקות, היה איש אחד בשם קשי, תמיד הייתי עוזר לו. נשאר פדלאה, את יודעת מה זה פדלאה? סעדיה, ואחיו של רפי סעדיה אומר,
הוא איבד את הסבלנות, הוא אומר, אני לא רוצה לדבר, לספר סיפורים אישיים, וכן הלאה וכן הלאה, את הדברים האלה כבר שמעתי. הנקודה המרכזית כאן היא שמצד אחד היה מאבק של מחאה, התנגדות, רצון לחולל שינוי מן השורש, משום שלא הייתה אמונה שהתחולל שינוי, מצד שני היה רצון אז להיכלל ולקבל הכרה, ואני חושבת שהיו במעשים שלהם הרבה מאוד פרדוקסים, אבל אלה לא פרדוקסים מוזרים, הם מאוד שכיחים בארגוני מחאה ובתנועות מהפכניות בעולם. תודה רבה. תודה רבה. נעבור לדובר השני, דוקטור אבי סבב. אז כן, לעונג לי להמשיך מהתנועה שאנריאט החלה בה. אבל אני דווקא רוצה לדבר על, לא על חטא ועין, אלא על עין וחטא. כי בית הספר מוסרר ממוקם ברחוב העין חטא. וכשאני ככה מתבונן בצירוף הזה של האותיות, העין חטא, אז אני בעצם מבין שנגזר אלינו ייעוד מאוד מיוחד בעצם, להיות מין סוג של עין חברתית, העין חטא. שהוא בעצם הרחוב המרכזי בשכונת מוסררה, בו ממוקם בית הספר במספר 9, שבו צעירי הפנתרים כשהם היו ילדים למדו בו בשנות ה-60 כשהוא היה בית ספר יסודי, בית ספר יסודי של החינוך העצמאי, שאם יהיה זמן אני אדבר על זה. בדברים שלי אני בעיקר רוצה, הטקסט שלי יהיה טקסט חזותי בעצם. אני רוצה לדבר על הנראות של תנועת של הפנתרים השחורים, של המחאה, הנראות של הפוטו, של הצילום, אבל גם לחבר אותה לפואטיקה. ואני אתחיל בבית הזה, אוסקוט יחרה, מיוודי מוסררה, אני השמנת ואתה בררה. אי אפשר להגיד שזה לא פואטי, נכון? יש פה מתח בין ביטויים, חרה, מוסררה, שמנת, בררה, זאת אומרת, יש פה משקל, חריזה, יש פה אפילו מוזיקה, זאת אומרת, התנועה הפואטית פה היא מובנית, אבל מה מסתתר מאחרי הבית הזה? אני חושב שההבנה העמוקה של הפעולה שעשו הפנתרים השחורים, שבעצם הופעלה עליהם מערכת דקנית של השתקה, בעצם להשתיק את הזהות. זאת אומרת, אני השמנת, אתם הבררה, המתח הבין תרבותי, הזהותי, יהודים שמגיעים מארצות ערב, הם כבר לא יהודים ערבים, הם מזרחיים. אני אגב נולדתי במרוקו, וכמו שאתם זוכרים, מרוקו נמצאת בצפון מערב אפריקה. אז מה, אני מזרחי? אני צפון מערב אפריקאי בעצם. אבל כן, אני חושב שהמשפט הזה, הבית הפואטי הזה, אגב, אתם יודעים מי כתב אותו? מישהו משער, מנחש? דוד אבידן. ויכול להיות שהוא התכוון לך לוודי מוסררה, שהוא וודי איילון, אבל מאחר והעיסוק שלנו במבט אומנותי, פואטי, צילומי, אז אפשר לעשות הזרה של המשפט הזה למוסררה, שהיא באמת סוג של וודי. ומשם בעצם הפנתרים השחורים, הפעילים, ניסו לטפס למעלה, למרכז העיר, ובשנות ה-60 הם בעצם גורשו והותחו לתחתית הוודי. חשוב מאוד, ההקשר של תנועת הפנתרים וההופעה שלה דווקא בשכונת מוסררה. כלומר, הזיקה בין המקום, המרחב הגיאוגרפי, האורבני של השכונה והופעת התנועה, היא זיקה ישירה. שכונת מוסררה היא שכונת תפר עד היום אגב, שבשנות ה-50, 49-50 בעצם הופכת להיות שכונת גבול מאוימת על ידי הליגיון הירדני. לשם מובאות משפחות רובן מצפון אפריקה, משפחה של רובן אברג'יל. אבי, מכיוון שהמצלמה שוב לא עליך, אתה רוצה אולי לדבר מפה ואני אעביר? מבחינתי שיראו את המצגת, זה לא משנה, לא חייבים לראות אותי, עיקר שישמעו אותי. ואני מראה לכם כאן צילום ראשון של השכונה, אתם יכולים לראות אפרופו ע-ח-9, הבניין ההיסטורי המדהים הזה שבו היום שוכן בית הספר מוסררה, שיסדתי בסוף שנות ה-80. 87, אני בדברים שלי אזכיר הרבה שביעיות, 67, 71, 73, וכמובן
87, יום הקמתו של בית הספר, או שנת הקמתו של בית הספר. ואפשר לראות את העולים הראשונים עם המזוודות העטויות האור האלה עולות ומגיעות אל השכונה, כשהעולים לא יודעים שמגיעים לשכונת גבול מאוימת, עם מתח ביטחוני מאוד גדול, ואט אט משפחות מסורתיות, שמחות ואוהבות, בעצם מתפרקות מהנכסים המשפחתיים והרגשיים שלהם, והופכות למשפחות מוכות עוני, צער מאוד גדול, ואט אט באמת מתפתחת פשיעה מאוד גדולה, והשכונה באמת מדרדרת. אך בעיקר באמת אם נזכור את אוסקוט יחר מבדי מוסרה, בעצם ההשתקה, ההשתקה התרבותית, שיוצרת, שהיא בעצם סוג של דיכוי תרבותי, ויוצרת באמת ניכור מאוד גדול, ודור ההורים, ההורים של ראובן, ההורים של קוקו, של צ'רלי, מרכינים את ראשם מול המפעל הציוני ובעצם לא מעיזים לצאת נגד הסיטואציה והמצב שהם נקלעו אליו. ואני רוצה לקבוע רגשית ופסיכולוגית שבעצם אחת המוטיבציות של אותה חבורה צעירה שהולידה והקימה את תנועת השחורים במוסררה, בעצם במידה מסוימת עיקר הפעולה שלה הייתה אולי מרידה בהורים, וההחלטה שלהם לצאת החוצה אל העולם ולזעוק את זעקתם. ולצאת מהבושה באמת מאותה השתקה, מאותו אוסקוט יחרה. כן, דימוי, אגב, הצילומים של יצחק סעד, שצילם בשנות ה-60, היה צלם נפלא ותעד את שכונת מוסררה בשנות ה-60. אתם יכולים לראות את תנאי הקיום בבתים ההיסטוריים המדהימים. חשוב לציין היסטורית ששכונת מוסררה עד 48 הייתה בעצם שכונת פאר פלסטינית. כלומר, שימו לב למטוטלת המדהימה הזאת, היא בין שכונת פאר, שכונה יוקרתית שמוקמת על ידי משפחות עשירות שיוצאות משער שכם, שהוא היום ידוע לשמצה, מחסומים, טרור סכינאי, אבל הוא סמל באמת נורא משמעותי, הם משם יוצאים ומקימים שכונת פאר, שמהר מאוד מדרדרת והופכת להיות לשכונת מצוקה. זאת אומרת, יש כאן איזו גיאונולוגיה מאוד מוזרה. צילום של חזית הבניין, הזכרתי את שנות ה-60, בית ספר בית יעקב, החינוך העצמאי. הדף הזה הוא דף שלקוח מאוסף מוסררה, מוסררה קולקשן, שבית הספר הקים לפני 7 שנים. בחרנו להשתמש דווקא בדימוי הזה, גם כדי לדבר על הבניין שבאמת אכלס את ילדי השכונה בשנות ה-60, ושימו לב לשלט, בית הספר בית יעקב, זה את החינוך העצמאי. זאת אומרת, ראובן אברג'יל והחברים שלו למדו בשנות ה-60 בבית ספר לא אינטגרטיב, היה פה איזה רעיון מעניין, לייחד בית ספר. מערכת החינוך השכילה להבין שחשוב לה לייחד בית ספר לילדי השכונה ולנסות בעצם לכנס אותם תחת קורת גג אחת חינוכית. אבל בפועל המורים היו מורים שהגיעו ממאה שערים, לכן זה החינוך העצמאי ולימדו אותם ביידיש. כלומר, אותם ילדים לא רק שהם מורחקים מסביבת התרבות שלהם, הם בעצם עוברים תהליך של דיכוי חינוכי. ולא פלא שהם יוצאים אל הרחוב, וכמה שנים לאחר מכן הם מייסדים את תנועת הפנתרים השחורים. ב-1987 אני מגיע לשכונת מוסררה, אני בא מעולם האמנות, יוצר, עוצר, ומבין ופוגש בעצם את המצוקה ואת הניכור. אנחנו מדברים על סוף שנות ה-80. למעשה, אחרי שהפנתרים השחורים פעלו את פעולתם בשנת 71, ואני יכול להגיד, אולי לא יסכימו איתי, שעם פריצתה של מלחמת יום הכיפורים, בשנת 73 הם בעצם נשמטים מהזיכרון הקולקטיבי של החברה הישראלית. ופחות מוזכרים. כמובן שיש להם השפעה מרחיקת לכת על המהפך ב-77, אפרופו עוד 7 ועוד 7. וכשבית הספר מוקם, הוא מוקם כבית ספר לאומנות, אך מהר מאוד אנחנו מבינים שיש לנו שליחות ויש לנו ייעוד לנסות להתחבר, להתכתב, ובעצם לבנות ולגבש את הזהות שלנו מתוך המרחב המיידי. ואנחנו מזהים ששכונת מוסררה, גם בסוף שנות ה-80, היא בעצם שכונה שנחשבת לשכונת פשע, לשכונה עם דימוי שלילי, ועולה המחשבה שאולי יש לנו באמת תפקיד, אנחנו שבאים מעולם האומנות אל תוך השכונה הזאת, אל קומת המרתף בתוך הבניין המרהיב שבו, כמו שהזכרתי, למדו בשנות ה-60, והנה גנאולוגיה
ונרטיב של בית ספר ועוד פעם בית ספר. ובית ספר לאומנות שמחליט בעצם לחרות אל דגלו את העין החברתית בעצם. כלומר, להתבונן בסביבה המיידית, להבין איך יכול להיות שבירושלים, בסוף שנות ה-80, בירת ישראל, שלב האליטה הישראלית בעצם פועמת ופועלת במרכז העיר, 200 מטר בקו אווירי מסינמטק ירושלים, מפסטיבל ישראל בתלביה, בחלק הדרומי של ירושלים. עדיין מוסררה נחשבת בעצם לשכונת פשע, והתושבים חשים דימוי שלילי מאוד מאוד נמוך כלפי השכונה וכלפי עצמם. ואחת הפעולות הראשונות שאנחנו עושים, אחרי שהבנו שפעולות אמנותיות בינלאומיות הן נורא חשובות לדימוי של בית הספר בשדה האמנות, אנחנו בעצם מתחילים פעולה של לחקור את המקום, לחקור את הזהות של המקום. ואז עולה הרעיון הגדול הזה שבעצם לחקור את תנועת הפנתרים השחורים, להתבונן. וההתבוננות היא התבוננות ויזואלית, לנסות ולהתחקות אחרי צילומים מהתקופה, לפעול עם תושבי השכונה, להגיע אליהם, לבקש מהם לשתף, להתחבר לנרטיב של תושבי השכונה, ובעצם לתת קול, נראות, לחוויה שבעצם הודחקה והושתקה. כי באמת חשוב לזכור, וזה לא צויין כאן, אולי רוב אני אדבר על זה בהמשך, על הפעולה הדקענית של הממסד ושל השלטון, שאותה חבורה צעירה מנסה לעלות למרכז העיר, חוברת באמת לאידיאולוגים מהשמאל, ושיוצקים לתוך המחאה האותנטית האמוציונלית הזאת עקרונות אידיאולוגיים אוניברסליים של סוציאליזם ושוויון, שדנה דיברה עליהם, ובאמת נמצאים בתוך עקרונות התנועה. אך הממסד מרגיש מאוים, גולדה מרגישה מאוימת, והוא בעצם מפעיל עליהם פעולות אלימות. זאת אומרת, אנשי הפנתרים לא היו באמת אלימים. זאת אומרת, כמעט ולא נזרקו בקבוקים, חסמו אולי את הצירים המרכזיים לכמה שעות. אני ארצה בהמשך להשוות דווקא למחאה של הסטודנטים בצרפת בשנת 68, ובאמת להזכיר את הדילוג הזה שנוצר, כי באופן מפתיע דווקא המחאה של הפנתרים פרצה ב-71 ולא ב-68. אנחנו יודעים שב-68 התעורר גל של מחאות, גל של תנועה מחאתית בכל העולם, לא רק בצרפת. אבל מרד הסטודנטים בצרפת היה מכונן, ואני חושב שהשפיע בעיניי השפעה רוחנית ועקרונית על אופני הפעולה של הפנתרים השחורים. והפעולה שלנו הייתה פעולה של חבירה, בעצם הבנה שאנחנו אלה שמגיעים עולם האומנות ונקלעים באופן מדהים והירואי לשכונה הזאת, מרגישים חוב עצום, הן לפנתרים השחורים, אבל בעיקר לתושבים שסבלו מדיכוי ועדיין חשים מנוכרים לחברה הישראלית ולתרבות הישראלית המתפתחת, ככל שהיא תהיה פלורליסטית. הנה, מטרות הארגון, חיסול משכנות העוני, חינוך חינם, זאת עקרונות באמת אוניברסליים, זה לא דיבור על מצוקה אישית פרטית של פעילי הפנתרים השחורים, הצעירים המדהימים האלה, אלא בעצם דיבור גבוה על עקרונות שוויוניים בחברה הישראלית. ואכן העקרונות האלה, בסופו של דבר, הונחו כבסיס לחברה היותר מתקדמת והסוציאלית שהתפתחה אחרי שתנועת הפנתרים השחורים בעצם הפסיקו את מחאתם. צריך לזכור, המחאה הזאת נמשכה בסך הכל שנה וחצי, כי פרצה מלחמת יום הכיפורים. רובכם כאן הייתם צעירים כשפרצה המלחמה הזאת, אבל היא הייתה מלחמה טראומטית, שהשכיחה ובעצם השתיקה כל אפשרות לדבר על מצוקה ועל הדרה ועל ישראל השנייה. זה אגב מזימה תמיד של הממסד, שמלחמות מדכאות מחאות. אנחנו אוספים חומרים בעזרתו של ראובן ופעילים אחרים, ומאגדים אותם לתערוכה, שהיא מבחינתנו הייתה תערוכה שגלגלה רעיון חברתי שנשכח, תופעה, פעולה חברתית, פעולה מחאתית, לפעולה אומנותית שמוצגת בפתיחה של פסטיבל ישראל, האליטיסטי בזמנו, בתיאטרון ירושלים, אחרי תהליך של מחקר שנמשך כשנה, אנחנו אוספים צילומים משני צלמים שצילמו באותה תקופה, עם באמת איזו אינטואיציה ומצפן היסטורי בלתי רגיל, מאיר ויגודר ומיכה ברם הידוע. הם אגב צילמו בשנות ה-70 ובעצם לא חזרו להתבונן על הצילומים שלהם.
הם נשכחו באיזה מגירה נסתרת, סמויה. והנה אנחנו באים ומבקשים מהם בעצם לשתף. והספר המכונן הזה, והספר שהוצא בעקבות התערוכה, כלל כמובן גם קטעים מתוך עבודת הדוקטורט של אנגליאט, ששוב הזדמנות להודות לך על הפתיחות שלך להשתמש, לקטוע את הטקסטים, ובעצם להפוך אותם לחלק מהפוטופואטיקה שהגדרנו כמושג, המצאנו בעצם מושג, אין מושג כזה. ואתם יכולים לראות, זה מתוך הספר, אני ככה עובר מהר, צילומים, צילומים ישירים, מאוד אמוציונליים, אני חושב שבאמת מאפשרים לנו צילומים בשחור לבן, בחטא ועין כמובן, שמראים את הקרבה הצילומית של הצלמים. הצלמים הם חלק מהמחאה. כן, ממש, אני חושב שיש הזדמנות באמת דרך הצילום, יש כאן כוח לצילום, בעצם לפתוח לנו חלון אל עולם, אל אסתטיקה שנעלמה מהזיכרון שלנו. ולכן הייתה חשיבות מאוד גדולה לתערוכה הזאת, שבעצם לחבר לתקופה, אבל להציב את הפנתרים השחורים במרכז הבמה דרך פעולה אומנותית. כלומר, עולם האומנות נשען על עקרונות, על זיהוי חברתי, ובעצם הופך את המחאה, מחזיר אותה אל קדמת הבמה, ובעצם נותן, כמו שאמרתי, קול לפעילי הפנתרים שבעצם נשכחו. כי זה היה מאוד קל לממסד לדחוק אותם, בטח על רקע המלחמה. עיקר ציון. אנחנו מזמינים את פעילי הפנתרים, או שאת אלה שהחשבנו, כמובן רובן ועוד אחרים, להצטלם בסטודיו שלנו, בבית הספר, סטודיו לצילום, ואנחנו מתייחסים אליהם כאל גיבורי תרבות. אתם יכולים לראות את הצילום. צילום, היית צעיר פעם, רובן. באת עם אותה חולצה כמעט, כן, חולצת הפסים. צילום בשחור לבן, עם אור. אני לא רואה בלי משקפיים. 10 דקות אמרנו, אני גונף 5 דקות, אני אעשה את זה מהר. זה ממש סטנוגרפי, מהיר, כי אפשר להתעכב כאן לכל צילום. אתם יכולים לראות את הצילום, יש כאן בחירה מודעת. לצלם את רובן אברג'יל כמרטיר. בעצם הדף שמוכן להקריב את עצמו למען המחאה. צילום עם תאורה מאחור, ממש כגיבור תרבות. הרעיון היה בעצם להשתמש בכוח שיש לצילום, לנתק מהסביבה היומיומית, להזמין לסטודיו. בעצם יש כאן הקדשה, אנחנו מקדישים את הצילום למחאה הזאת. עוד אחד ממנהיגי אלי מור, אלי מלכה. אדי. הוא עוד חי? גם הלך לעולמו. נפטר. המכתזיות, כן, אתם רואים, לא רק בבלפור היו מכתזיות. קוקו דרי, עם שני הגורמטים האלה, ככה שמחברים אותנו סימבולית להזיקים שעטו עליו במשך, הוא כמעט בילה בבתי כלא כמעט 20 שנה, והיה אחד ממנהיגי הילד הנצחי, המדהים. כוכבי, אתם יכולים לראות את האיכות הצילומית, צילומים שצולמו, אנחנו כולנו משתמשים היום מצלמות דיגיטליות, בפורמט 4x5, הנגטיבים הם גדולים, זאת אומרת, אין פיקסלים, אין גריין, זאת אומרת, יש איזו ישירות ורצון בעצם לקרב את הדמות, להנחיח אותה. נצית את עצמנו בכיכר ציון, יכול להיות משפט יותר פואטי מזה? אני לא יודע אם רובן, אני לא יודע אם התכוונת. אמרת את זה לגולדה, נצית את עצמנו בכיכר ציון, זאת אומרת, המוכנות הזאת להקרבה. זאת אומרת, היו ביטויים מאוד פשוטים, אתם תכף תראו, לעזאזל. הדימויים, דימויים מאוד פשוטים. זאת אומרת, לא היה, אגב, הממסד או המרחב, אמנים לא חיפקו את הפנתרים השחורים. להבדיל מהמחאה של 68, אני עובר מהר, כי נשארו לי 2 דקות, אתם רואים, הסימבוליקה, הוויזואליזציה היא מאוד פשוטה, מאוד ישירה, מאוד אמוציונלית, אפילו מתנסית משהו. צילום מאוד יפה של ויגודר. והנה, אנחנו עוברים ככה מהר מאוד. אני לראשונה, אני חושב, בארץ מציג צילומים, שאגב, נלקחו מתוך ארכיון המשטרה הצרפתית, שידעה בצורה מדהימה לטפל במחאה, ואני רוצה להגיד לכם שהצרפתים יודעים לעשות מחאות. אפשר לראות את זה מהצילומים, אתם יכולים לראות כאן את דני האדום, ואת חמורת הפעילים. אגב, כל המנהיגים, ואני באמת מקשר קשר רעיוני, אידיאולוגי, בין המחאה של הסטודנטים בפריז, למחאה של הפנתרים השחורים.
כי אני חושב שהעקרונות היו זהים, הם הושפעו מעקרונות אידיאולוגיים שמגיעים מהמרקסיזם, הושפעו מהמלחמה בווייטנאם, ובעצם חרטו על דגלם עקרונות מהותיים, כדי לנסות ולהשפיע על השמרנות הצרפתית באותה תקופה, והם יוצאים למחאה, חסימת רחובות, מאבק באמת בלתי מתפשר ואלים מאוד. ולמרות זאת המשטרה ידעה באמת להכיל, אכלה זאת המילה, מה שלא תמיד קרה ביחס של הממסד והמשטרה לפנתרים השחורים. אני עושה כאן השוואה בין פלייר של הפנתרים השחורים, די לאוני, אתם רואים את הפשטות, כן, שוב, האמוציונליזם המיידי הזה של איזה מין האיביות בטיפול החזותי לעומת הכרזות שמשתמשים בהם אנשי המחאה בצרפת ב-68, כמובן נגד המפעלים, ואחד הדברים המדהימים שקראו זה הסולידריות, כי המחאה של הסטודנטים בצרפת מתחילה בכותלי האוניברסיטה ועוברת לרובע ה-16, לגדה השמאלית, למעוז של האינטלקטואליזם הצרפתי, פילוסופים, סארט ואחרים, אבל האמנים מחבקים אותם ועוזרים להם לייצר כרזות מתוחכמות שאתם יכולים לראות אותם. וזה באמת לא קרה, ואני חושב שכאן חשוב לי לחדד את התפקיד שלנו, כמי שבאנו מעולם האמנות והבנו שאנחנו באמת רוצים לרתום את הכלים האסתטיים, החזותיים שלנו לתוך המאבק הזה, לתוך המחאה ולתוך החברה הישראלית. יש כאן איזה דמיון ביד הזאת שמפעילה את המחאה, שוב הפשטות של היד הפנתרית הזאת, שהיא מאוד פשוטה כמו איזה אבוקה כזאת, לעומת העיצוב של הפוסטר הזה של יד אוחזת במחאה, אוחזת בלפיד, לארט או סרביב דה פט. כלומר, הנה כאן איזושהי אמירה שאומנות צריכה להיות בשירות העם. ואני חושב שזה באמת אחד התפקידים שלקחנו לעצמנו כשהבנו שיש לנו תפקיד בשכונת מוסרה. אני עובר מהר ככה כדי שתתרשמו מהעוצמה של המחאה ב-68. אתם יכולים לראות עקירה של מרצפות מהרחובות, אתם אולי לא הייתם נחמדים, אבל הייתם מאוד עדינים, ראובן, באמת. הבאתם המון עדינות, ואני חושב שהאלימות הייתה אלימות כלפיכם, לא שלכם כלפי הממסד. הנה המכתזית הידועה. אני באמת עובר מהר, אבל אלה דימויים מדהימים שפורסמו לפני שנתיים, ואני ככה הצלחתי להשיג אותם. חסימה, הפיכה של מכוניות, באמת מאבק על הרחוב. זה, המשטרה קוראת לזה, זה מופיע כאן, רזואר דוגר, כן, אוצרות המלחמה. אתם יכולים לראות באיזה אמצעים לוחמניים השתמשו הסטודנטים ב-68. אתם לא השתמשתם באמצעים כאלה, נכון ראובן? הייתם מאוד עדינים. חסימה, גרוטאות, מבחינתי זה מיצב אומנות הדבר הזה, זה פשוט מדהים. באמצע הרחוב, אומנות אורבנית נוכחת, והופכת להיות בעצם פסל. ואני אסיים בדימוי הזה של רחוב העין ח'. אני חושב שהבנו, עד היום אנחנו מבינים, ובאמת הספר של הפנתרים והתערוכה היו מבחינתי חוליה ראשונה, בשורה, בשרשרת שלמה של צעדים, שעשינו כדי לחזק את הדימוי של השכונה, ובעצם להבין שאומנות ועשייה חברתית יכולים לפעול אחד לתוך השני, ולבנות זהות חדשה שאני קורא לה, אני מושג שאני מגדיר אותו כסוציו-ארט בעצם, שאומנות שמכוונת לתוך החברה ומנסה לחולל שינוי, אין כלפי עולם אומנות ואין כלפי העולם החברתי. בית הספר שיש בו היום 5 מחלקות, מקהלה ששרה בבניין ההיסטורי, ובעצם מאפשרת לקירות לספוג יצירות אומנותיות, ולא רק את הדיכוי שהיה בשנות ה-60 מהחינוך העצמאי, ועבודה שבעצם נפרסת למרחבים שונים, קהילתיים, הקמנו מרכז לטיפול בקשישים, מרכז פוטותרפי, המושג הזה, פוטותרפי, הנוצק לראשונה בשכונת מוסררה, בעצם מין מערכת של לימודים שהקמנו, שעוסקת בצילום ככלי טיפולי, כלומר הרעיון, שהכלי הצילומי, גם המחקר הצילומי, אלבומי משפחה, יכולים לעבוד בסיס ומצא לריפוי.
אנחנו מאמינים שאומנות באמת יכולה לשרת את העם, אבל גם ככלי טיפולי. תודה רבה לכם. תודה לכם, נמריה, תודה אבי, היה לי מעניין מאוד. אני גם אדבר על שינוי בשפה, ואני אדבר על השינוי של השפה של התנועה הקיבוצית ביחס לעיירות הפיתוח כתוצאה ממחאת הפנתרים השחורים. אז אני אתחיל בציטוט. יכולים לאהוב או לא לאהוב את הפנתרים השחורים, יכולים לומר עליהם שהם מהשני חשיש וצעירים עבריינים, אבל הטיעון שהבחורים האלו העלו יש בו יסוד רב של אמת. הם מעולו בצורה חריפה, אולי מוגזמת, בעיות אמת הקיימות בחברה הישראלית. לא הם המציאו את הבעיות, ובסופו של דבר הם צודקים בטענותיהם. זה דברי דוקטור יוחנן פרס בקונגרס זוטה. לימים היה פרופסור יוחנן פרס וראש המחלקה לסוציולוגיה באוניברסיטת תל אביב. בינואר 1972 התקיים הקונגרס הציוני ה-28 בירושלים. בקונגרס הוקצה מקום לדיון ביחסים שבין עיירות הפיתוח לקיבוצים. ובהקשר זה נדונה בעיית הפער העדתי-חברתי בישראל. הדיון הזה הוגדר כקונגרס זוטה, וכ-80 פעילים צעירים מכל זרמי ההתיישבות ומעיירות הפיתוח השתתפו בו. מדוע התקיים קונגרס זוטה דווקא ב-1972, ודווקא בקונגרס הציוני? הרי פערים עדתיים-חברתיים התקיימו מאז קום המדינה. מה היה הקשר בין הקונגרס הזה ליחסים בין חברי הקיבוצים לתושבי עיירות הפיתוח? קונגרס זוטה ביטא נקודת מפנה במערכת היחסים בין התנועה הקיבוצית לעיירות הפיתוח בכלל, ובין המועצה האזורית שער הנגב לעיר שדרות בפרט. מפנה זה בא בתגובה לתהליכים בחברה בישראל שהגיעו לנקודת רתיחה. הופעתה של תנועת הפנתרים השחורים נקזה אליה תסכול וזעם לנוכח הדיכוי האתנו-מעמדי בישראל בכלל, ובקרב חברי קיבוצי שער הנגב עלו חששות לנוכח האנטיגוניזם ההולך וגובר בקרב תושבי שדרות כלפיהם, שנמשכה לפחות באופן פורמלי עד להתגבשותו של פרויקט שיתוף הפעולה בין שדרות לשער הנגב, להלן שין שין שין. ומי שמכיר זה משחק מילים, גם שנת שירות שלישית וגם שיתוף פעולה שדרות שער הנגב. פרויקט שין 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 היה חלק מתהליך רחב בתנועה הקיבוצית, שלימים הוגדר כמסמל את המעבר מפטרנליזם לשותפות. כלומר, שינוי גישה כלפי האוכלוסייה המזרחית בעיירות הפיתוח. מהתנסות לשיתוף פעולה בתחומים שונים, כגון חינוך, רווחה ועוד. נקודת ההנחה הייתה שהקיבוץ צריך לפעול עם הפנים החוצה, מכיוון שהוא מאבד ממעמדו הפוליטי והחברתי בשל הסתגרותו פנימה, והקונפליקט עם הרי הפיתוח תומן בחובו סכנה לעתיד. אם כן, פרויקט שין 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 נוצר על רקע חוסר סביעות רצון מהתהליך שקדם לו, שהתבטא ביצירת הפרדה בין שדרות והמועצה האזורית שער הנגב. דיברו על קיבוץ גלויות, בפועל הייתה סגרגציה כמעט מוחלטת בין עיירות הפיתוח לקיבוצים, למעט כוח עבודה זון. מחקרים שעסקו בפרויקט שין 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 חולקים את ההנחה שלפיה כאמור מדובר במעבר מפטרנליזם לשותפות, ביחסה של התנועה הקיבוצית לעיירות הפיתוח שבסביבתה. במחקרים אלו מוקצה מקום שולי לבחינת השפעתה של מחאת הפנתרים השחורים בתקופה זו על השינוי בשיח התנועה הקיבוצית ובהתייחסותה שלה לעיירות הפיתוח. ברצוני לטעון שמחאת הפנתרים השחורים השפיעה במידה ניכרת על שינוי השיח בתנועה הקיבוצית ובעיירות הפיתוח בכלל, ועל פרויקט שין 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 בפרט. מחאת הפנתרים השחורים הובילה לתהליך זה שמשמעותו הייתה מעבר מדומיננטיות כלכלית ופוליטית של חברי הקיבוצים להגמוניה תרבותית. כלומר, פרויקט שין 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 היה פלטפורמה לשכנוע ולתרבות תושבי שדרות. בהרצאה הזו אציג את הרקע ההיסטורי של פרויקט שין שין שין, פרויקט שהתחיל מלמטה, bottom up, ואת השלבים הראשוניים להפעלתו. בחלק השני אנתח את חוסר סביעות הרצון מאותה הפרדה של התנועה הקיבוצית שהתבטא בוועידת הילד השחר בקיץ 1974, בוועידה שנקרא הקיבוץ והחברה הישראלית. וכמובן ההתייחסות של מנהיגי התנועה הקיבוצית לפנתרים השחורים ואל מול הפנתרים השחורים. אז כאמור, שין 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 הוא פרויקט ייחודי אשר נרקם בתנועה הקיבוצית בתחילת שנות ה-70, ויושם בקרב תושבי שדרות וחברי קיבוצי שער הנגב. שין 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 כלל את שיפור מערכת היחסים בין האוכלוסיות.
במצב שבו מחאת הפנתרים השחורים מהדהדת ברקע, ואנטגוניזם מצד עיירות הפיתוח כלפי הקיבוצים הולך וגדל, התעוררו בקרב גורמים בתנועה הקיבוצית חששות מקונפליקט עם ערי הפיתוח. לפיכך התנועה הקיבוצית ביקשה לשים דגש, ואני מצטט, על חיפוש דרך לקירוב לבבות, סילוק דעות קדומות ושיפור הדימויים ההדדיים, טיפוח מנהיגות ואחריות מקומית ויצירת סימטריה והדדיות שבין היחסים שבין הקיבוץ לסביבתו. המטרה הייתה הגברת האינטגרציה, ובאמצעותה צמצום הקונפליקטים בין עיירות הפיתוח לקיבוצים. הדרך להשגת המטרה הייתה ליצור מנגנוני שיתופי פעולה אזוריים ודרכם לפתח את אזורי הפיתוח. בהקשר זה שין היה בגדר תוכנית הרצה לפרויקט רחב יותר שמטרתו צמצום פערים הדתיים והגברת האינטגרציה בקנה מידה ארצי. המאמץ השיטתי והעקיף בכיוון זה נעשה בעיקר מול העיירה סדרות כמופת לפעולה משותפת. ברבות השנים הפכה תוכנית הרצה בסדרות למודל פעולה בעיירות פיתוח בצפון הארץ, בית שאן וקריית שמונה ובשכונות מצוקה בערים הגדולות. עכשיו אני מתחיל להיכנס לתוך התהליך ההיסטורי של הפרויקט שין שין שין. כך מספר זוהר אביטן, איש סדרות וממייסדי פרויקט שין שין שין. ב-1972, ואני מצטט, זה היה בדיוק תקופת המחאה, מחאת הפנתרים השחורים, שזעזעה במידה רבה את התנועה הקיבוצית. לא מפני שהמחאה הופנתה נגדה, אלא שהיא הופנתה נגדה בעקיפין. בעצם היא הופנתה כנגד האליטה הישראלית, שהתנהלה לפי דימויים מסוימים כלפי אוכלוסיות מסוימות. תוצאות המאבק הציבורי סביב מה שמוגדר ישראל הראשונה, ישראל השנייה, הייתה תחושה שצפוי זעזוע עמוק בחברה, ועל כן גם בתנועה הקיבוצית עשו מעשים, לא רק בסדרות. בתנועה הקיבוצית החליטו להקים מסגרות של שיתופי פעולה בעיירות הפיתוח באזורים השונים של הארץ. אביטן מספר שפרויקט שין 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 קיבל גושפנקה ציבורית וגם מעשית מהתנועה הקיבוצית בעקבות מחאת הפנתרים השחורים. ואולם לטענתו, הפרויקט שהחל ב-1972 היה תוצר של פעילות ענפה שהחלה עוד קודם לכן, אך לא קיבלה כמעט התייחסות מטעם התנועה הקיבוצית. במקביל, איציק בן דוד, חבר קיבוץ גבים ולימים רכז פרויקט שין שין שין, חולק עם אביטן את הבסיס האידיאולוגי להקמת שיתוף הפעולה סדרות שער הנגב. נקודת ההנחה של בן דוד מכירה בהפרדה האתנו-מעמדית בין סדרות לקיבוצים ולתוצאותיה החברתיות. בחיבור הדוקטורט שלו הוא מצטט את בן חורין שמסביר את המציאות החברתית שלאורה נוצר הפרויקט הזה. ריחוק פסיכולוגי וחברתי, זרות, ניכור, פער מנטלי וחברתי, תדמית הדדית מעוותת מחוסר היכרות ומגעים, תופעות אופייניות ליחסים השוררים בין תושבי ערי הפיתוח וחברי הקיבוצים הסמוכים זה לזה בשאר אזורי הארץ. מבחינה מעשית, אחד המהלכים שהקדימו את החלתו של שין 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 היה בשנת 1973, עם הופעתו של גרעין עודד בעיירה סדרות. גרעין עודד היה מנגנון של התנועה הקיבוצית שהפעין נערים ונערות לפני גיוסם לצבא, ושלח אותם לשנת שירות בעיירות הפיתוח. כ-20 חברי הגרעין הגיעו לסדרות מכל רחבי ישראל. פעילותה מתמקדה בתחומי חינוך ותרבות עבור ילדים ובני נוער מקומיים. לאחר כשנה, ב-1974, נערך ביוזמת חברי גרעין עודד כינוס אזורי ראשון שכותרתו יחסי שכנים, סדרות וקיבוצי שער הנגב, נוער ותרבות. בחוזה שהופץ בקיבוצים טענו יוזמי הכינוס. הגענו למסקנה שיש חשיבות גדולה להביא להידברות רצינית ולבדיקה עצמית של היחסים בין סדרות וקיבוצי שער הנגב. כגורם שחש שייך לשני הצדדים, אנו חשים היטב בניכור ההדדי שנובע, כך אנו מקווים מחוסר קומוניקציה מתאימה, ומקווים שיהיה אפשר להגיע ליחסי שכנות פוריים ואמיתיים לטובת שני הצדדים. המפגש הראשון של פרויקט שין שין נערך באוגוסט 1974 בבית הספר המקיף הכללי על שם גודביר בסדרות, ועורר לא מעט עדים. נכחו בו כ-120 איש מהקיבוצים ומסדרות, ביניהם ראשי המועצות דאז, מנהלי מחלקות, מזכירי קיבוצים, מורים, מדריכים וצעירים מסדרות ומקיבוצי שער הנגב. מן הישיבה דווח על התחת האשמות ההדדיות והתנצחויות בין תושבי סדרות לקיבוצים. כאשר בסיום המפגש הועלו הצעות מעשיות לעתיד. בין השאר הועלו רעיונות כגון הקמת בית ספר משותף ואף מכללה משותפת. ואולם שלא במפתיע, רבים מקרב חברי הקיבוצים נרתעו מרעיונות מרחיקי לכת אלו, לבסוף הוחלט שיש רצון להמשך שיתוף הפעולה,
אך בשל גילויי התנגדות, ההצעות הגרנדיוזיות להקמת בית ספר משותף ומכללה הצטמצמו למסיבות שהן בגדר אפשריות. לצד כל אלו פעלו עוד מיזמים של חגי השנה, בחנוכה היה מרוץ הלפיד המשותף, בשבועות התארחו בקיבוצים, במימונה התארחו בסדרות, באחד במאי נערכו עצרות ופיקניקים משותפים, וביום העצמאות נערכו טיולים בחיק הטבע. אחד האירועים אז שזכה לתעודה הארצית הייתה תהלוכת עד לא ידע בפורים, שאליו הגיע ראש הממשלה בזמנו יצחק רבין. חלק מאותם פרויקטים, למי שמכיר או לא מכיר, זה בדיוק החיבורים המוזיקליים וחבורות הזמר שהולידו לא מעט להקות, הלהקה המפורסמת שבהם היא להקת טיפקס. עד לא ידע המחישה את השיתוף הפעולה בין בני הקיבוצים לבני העיר שדרות ואת קיומם של גרעין גשר ושל מתנדבים אחרים. ב-1976 החליטו שאנחנו לא עושים את פרויקט עודד, אלא פרויקט גשר שבעצם מכיל מתוכו חצי תושבי עיירות הפיתוח וחצי בני ערים וקיבוצים, בדיוק לייצר איזה תהליך של חשיבה משותפת. נקודת ההנחה שהייתה לדברי בן דוד שהיה רכז, הוא אמר מה שקרוי פער אינו מתבטא דווקא בתחום הכלכלי, כי אם בניכור ובתחושת התלישות החוצצים בין חלקי אוכלוסייה שונים בישראל. משימת התרבות הפכה למעין שם קוד שמצביע לניכור כבעיה החברתית הגדולה ביותר. בד בבד, המהלך הזה הסיט את המבט מיחסי הכוח האתנו-מעמדיים כגורמים אפשריים לניכור זה. לפרויקט השיתופי הזה הוענקה תמיכה מוסדית וציבורית רחבה, כולל מימון קרן הנשיא בתקופת כהונתו של אפרים קציר, ומעקב צמוד של צוות בין משרדי ארצי לשיתוף פעולה אזורי. אשר פעל בשנים גם 1976 ו-1977 כדי להטמיע את המודל זה גם באזורים אחרים בארץ. ב-1977 לאחר המהפך במערכת הפוליטית הפך הפרויקט לחלק מפרויקט שיקום שכונות באחריות סגן ראש הממשלה יגאל ידין, שמי שניהל אותו זה אותו רכז התוכנית יצחק בן דוד. אולם לצד התמיכה הרחבה בפרויקט נשמעו גם קולות אחרים סותרים בתנועה הקיבוצית. מיעוט מקרב חברי הקיבוצים נרתעו והסתייגו מיצירת קשרים עם בני עיירות הפיתוח, ולמעשה צידדו בהמשך הבידול בין האוכלוסיות. לטענתם היה צורך להקפיד על שמירת הייחוד, כלומר על יצירת קשר כפוי המתבטא בעיקר בנתינה, שכן השותפים תושבי שדרות לא היו בעלי האמצעים והיכולות להביא שינוי המבוסס על שותפות. במקביל לזה, פרויקט שין שין שין, אני חוזר שנייה למחאת הפנתרים השחורים ואיך זה בא לידי ביטוי בשינוי השיח בתנועה הקיבוצית. אז כמו שאמרנו, תהליך הניכור שהלך והקצין בשנות ה-70 בין עיירות הפיתוח לקיבוצים ובין מזרחים לאשכנזים, שהתבטא במחאת הפנתרים השחורים בערים הגדולות ובסימנים ראשונים של החרפת האנטיגוניזם באזורי ההתיישבות, הוביל את המשמרת הצעירה באיחוד הקבוצות והקיבוצים ליזום את התוכנית לשיתוף פעולה בין הקיבוצים לעיירות הפיתוח. כמו שציינתי, גם לגבי קונגרס זוטה היה מעין אסיפה מכוננת לגיבוש מדיניות בנוגע לאנטיגוניזם המחריף, כולל הקצאת המשאבים הנחוצים לשכך. עיקרי ההחלטות עסקו בשתי רמות. ברמה הצהרתית, כל המשתתפים התריעו על חוסר האיזון בחלוקת המשאבים בחברה, אשר גורמת לקיטוב חברתי ועדתי ומסכנת את הסולידריות בחברה הישראלית. עוד נטען כי הגשמת יהודה של הציונות ועתידה של מדינת ישראל ייבחנו דרך דמותה של החברה אשר תצמח בארץ, ולשם כך יש לנקוט מדיניות סוציאלית אמיצה על מנת לצמצם את חוסר האיזון החברתי. ברמה הארגונית הוחלט להקים ועדה להמשך שיתוף הפעולה בין הצעירים מעיירות הפיתוח לחברי הקיבוצים, ובכלל זה ארגון פעולות על בסיס אזורי בתחומי החינוך, התרבות, החברה והעבודה על פי התנאים השוררים בכל אזור ואזור. ובאמת, אותו קונגרס סוטה הפעיל את הלחץ להקים את ועידת הילד השחר, כמו שדיברתי עליה ביוני 1974. ובאמת, הוועידה עסקה ביחסים בין הקיבוץ לחברה בישראל. הנאומים, הנואמים בוועידה באו מהקיבוצים עצמם, מההסתדרות והממשלה. וביניהם, נחמן רז, מזכ"ל איחוד הקבוצות והקיבוצים, אי בירון, חבר קיבוץ חצרים, ירוחם משל, שהיה מזכיר ההסתדרות, ישראל פנחסי, משל? ישראל פנחסי, מזכיר ברית התנועה הקיבוצית, שמעון פרס, שר הביטחון, ואהרון ידלין, שר החינוך בשעתו.
נוסף על כך, הפרוטוקולים מתעדים המון שולחנות עגולים של 8 קבוצות דיון, שבאמת ניסו להבין את המשמעויות של לאן הולכים מפה לאור מחאת הפנתרים השחורים והכיתוב הגדל והולך בין עיירות פיתוח לקיבוצים. את נאום הפתיחה נושא נחמן רז. הוא מותח ביקורת על חברי הקיבוצים שאינם עושים די עבור שכבות המצוקה, כפי שנדרש בעידן הפנתרים השחורים. אני מצטט אותו, בפתח הביתה אני רוצה שנדע שאנחנו עושים מעט מאוד, יש פנתרים, יש הפגנות, יש מצוקה, ואנחנו מזילים הרבה פעמים דמעות תנין ויודעים להאשים את מי שצריך להאשים ולא להאשים במצב הזה. אנחנו פיזית לאין ארוך פחות משאנחנו מסוגלים ויכולים לעשות. בדומה לרז גם ישראל פנחס התייחס למחויבות של התנועה הקיבוצית לחברה הישראלית ולקשר של ערכי התנועה הקיבוצית למחאת הפנתרים השחורים. לטענתו המודל הערכי שהקיבוץ מייצג הוא מודל המחאה האמיתי, לא הפנתרים השחורים. ואילו מחאת הפנתרים השחורים היא אפיזודה חולפת. זאת מאחר שהמודל הקיבוצי כבר הגשים את כל מה שהפנתרים טוענים בעד. לכן מבחינתו הדבר החשוב הוא לשמור על מרכזיותה של התנועה הקיבוצית. לעומת פריחתה החולפת, ואינני רוצה להשתמש במילה קיקיונית, של תנועות המחאה למיניהם, וכמובן הוא מתכוון לפנתרים השחורים. מסתבר שהתנועה הקיבוצית, אם אמנם תשמור אמונים לעקרונותיה, היא תנועת המחאה האמיתית, האותנטית, מתוך עצם מהות חייה. כל נורמות החיים המיוחלות על ידי כל אלה שמוחים ומורדים למיניהם, גלומות בחיי היומיום של התנועה הקיבוצית. של הקיבוץ, סולידריות, שוויון בנטל, התנדבות, הגינות וצנע, עזרה הדדית, שוויון ערך האדם ושוויון ערך העבודה. דמוקרטיה בסיסית ורוטציה בשלטון המנהל. כל אלה הם נורמות ששואפים אליהם שעה שבחיי הקיבוץ הם מעשה יום יום. רז ופנחס התייחסו למחאת הפנתרים השחורים באופנים שונים, אך שניהם הסכימו על כך שהתנועה הקיבוצית היא תנועת המחאה האמיתית והאותנטית. למעשה שניהם כאחד הפכו את ההיררכיה של המחאה העממית כנגד הדומיננטיות הכלכלית פוליטית של האליטות שהם עצמם היו נציגיה. היפוך ההיררכיה אפשר להם לתמוך בפרקטיקת המחאה וגם לזהות את עצמם כמוציאים לפועל של אותה הפרקטיקה. העמדה הזאת אפשרה לנציגי האליטה הקיבוצית לנקוט מהלך הגמוני שמתייחס לעצמו כמחאה אנטי-ממסדית. גם אי בירון דיבר בנאומו על המקום של התנועה הקיבוצית לעומת עיירות הפיתוח ועל הצורך להתעורר לנוכח המציאות החברתית הקיים. רון טען שאינו מחדש דבר נוסף על הדברים שנאמרו בפי קוטמיו. אני חוזר עם דגשים. אני לא בטוח שבכלל קל לדבר בימים האלו בשפות לגמרי שונות. לדבריו, אנחנו מוצאים את עצמנו במציאות של ניכור וזרות, אם לא למעלה מזה בין השכבות הדלות באוכלוסייה, והביטוי הקיצוני ביותר, עיירות הפיתוח שבגבולותינו. רון ביקש ללמד את קהל הוועידה כיצד נתפסו הקיבוצים בעיני תושבי עיירות הפיתוח. לטענתו, הביקורת מעיירות הפיתוח נוגעת בליבו של המודל הערכי הקיבוצי, השותפות והערבות ההדדית. מבחינת המבקרים, הקיבוצים מנוכרים. הוא התייחס לכך כטעות, כתקר מביך בפעולת חברי הקיבוצים. ואני רוצה לצטט. מי שמאזין לעתים לדברים הנשמעים בבית שען, בקריית שמונה, בסדרות, ויחסם אלינו לתנועה הזאת שבעצם צור מחצבתה היא די, יסוד יסודותיה היא השותפות, יבין שלא רק סומק עולה על החיה אם נשמע הדברים, אלא יבין ויחוש שכאן קרה תקר חמור מעין דוגמתו. הם בעצם מבהירים במילים פשוטות וחד משמעיות שאותה רשת מפוארת של יישובים הסובבים אותם בשער הנגב ובקליל, ליד קריית שמונה ובמקומות דומים אחרים, זה לא כאין גשר של אנשים שבאו לחיות איתם ולהשתתף איתם, אלא כאין חומה שיש במחנה. רון ביקש בדרכו לטעון שחברי הקיבוצים מנותקים מלכי הרוח ומהביקורת שמופנית כלפיהם מצד עיירות הפיתוח. מבחינתו, הגזענות וההתנשאות מצד חברי הקיבוצים, כפי שחשו אנשי עיירות הפיתוח, אמנם אינם מעיקות על חברי הקיבוצים בחיי היומיום, ואולם בהקשר זה תחושתם וחווייתם של בני ובנות עיירות הפיתוח מעידות על הסילוף הקיצוני ביותר של התנועה שנבנתה בקיבוץ. אותו הסילוף הושתת על יחסי ניצול כלכליים, קודם כל יחסים של מנצלים ומנוצלים, מעבידים ועובדים. אלו מילים מבהילות או אפילו מבהיטות, אבל זו אמת לאמיתה. ברמה המעשית רון הציע כדלקמן, ראשית לגייס את כל מאמצי הנפש והשכל על מנת להתנתק מהמציאות של מפעלים אזוריים, שבהם חברי הקיבוץ הם הבעלים
והמעבידים, והם אנשי עיירות הפיתוח העובדים והמנוצלים. מבחינתו נוסף על מפעלים האזוריים, על האיחוד, להיפטר מהעבודה השכירה בקיבוצים, שהיא כסרטן בנשמתנו, ככה הוא ממש מגדיר את זה. שנית הוא ציין שמלבד העניין הכלכלי יש ליצור פעילות חינוכית תרבותית רוחנית עם עיירות אלה. שלישית, עם כל הקושי שלנו בחלוקת החברה בין אשכנזים ויוצאי עדות המזרח, בין בעלי רמת חיים כזו או אחרת, נראה לי שבפעילות ציבורית פוליטית שלנו אנו חייבים להיכנס בנושא דגל של הדאגה לאותן שכבות. נוסף על האמירות הפרקטיות של רון, הוא ניסה להסביר לכלל שומעיו את הסוציולוגיה של בעלי הכוח, שהפריבילגיות שהם מחזיקים בהם יוצרות אצלם נקודות עיוורון. כך גם בנוגע לאופן שבו חברי הקיבוצים תופסים את עצמם. לטענתו, יש בעיה סוציולוגית חברתית מאוד ידועה ומוכרת, שבחברות מודרניות היום, מרבית השכבות המשפיעות על מהלכי הדברים בחברה ובכלכלה, הן אותן חברות אשר נהנות מהמצב הקיים ואינן רוצות לשנות כלום. רון היה מודע לפערים העצומים בין הקיבוצים לעיירות הפיתוח, ובהגבלה גם בינם לבין הפנתרים השחורים. או שהעוגה לכולם, או שלא תהיה עוגה, טען סעדיה מרציאנו, מנהיג הפנתרים. בדומה למרציאנו, גרס רון שכאשר ישנה קבוצה שלטת, היא רוצה לשמר את כוחה ואת מעמדה, כל עוד היא נהנית מהטבות ממצב זה. לפיכך, הקיבוץ חייב להשתנות באמצעות שינוי מיקומו כקבוצה השלטת המבקשת לשמר את מעמדה. הקיבוץ אמור להיות מוכן לוותר על כוחו, על סמך תפיסה רחבה יותר של האינטרס הכלל חברתי. לטענתו, ואני מצטט, נדמה לי שאם יש טעם ביחד שלנו, אם יש לו בכלל משמעות, זו היכולת שלנו להינתק מאינטרסנטיות צרה. מראייה של הצרכים, אם זה פוגע בנו או לא פוגע בדיוק בנו, מבחינה כלכלית או אחרת. ולשאת דגל ולשאת תביעה ולהנחות את נציגנו בשינוי המצב הקיים. למרות דבריו הנוכחים של רון, לא ברור מה הייתה החלופה שהציע לחיסול העבודה השכירה. דברים ברורים יותר הציע מזכ"ל ההסתדרות, ירוחם משה. הוא לא הציע לבטל את העבודה השכירה, אלא ליצור מצב שבו יוכלו מקצת השכירים מעיירות הפיתוח להתקדם לתפקידי ניהול במפעלי הקיבוצים. משל ציין את העובדה הסטטיסטית שלפיה מול כל חבר קיבוץ שעובד במפעלים האזוריים, ישנם 4 עובדים שכירים, יחס של 1-4. 1,000 עובדי קיבוצים כנגד 4,000 עובדים שכירים. לטענתו יש להכיל שינוי ולקבוע כללים שהובילו לשותפות אמיתית בין חברי הקיבוץ לעובדים השכירים במפעל. צריך המפעל להפך למקום בו מוצא הפועל השכיר פורקן. חשוב המפגש בין השכיר והחבר. חייב להיות מפגש של חברות אמיתית. כאשר בונים יחד ובמשותף את המפעל, אסור שיתהווה מצב שההתקדמות של השכיר תיעצר על ידי כך שבה חבר קיבוץ. מבחינת משל יש לשלב את עובדי עיירות הפיתוח בתפקידי ניהול במפעלים האזוריים ולתת להם תחושה של שותפות. הוא הציע שותפות שאינה מטשטשת את ההבחנה בין שכירים לחברים, אלא את ההבחנות החברתיות שהמעורבות של העובד השכיר ושל חבר הקיבוץ היא מעורבות טבעית. היא לא מוזרה בעיניי, יש ליצור חיים משותפים ולהכיר בעובדות. אחרת הזהיר משל, יבוא ניכור ותסכול הולכים וגוברים. הפתרון הוא יצירת אינטגרציה מוסדית במועצות הפועלים ושינוי היחס לדור הצעיר. מסביבכם עיירות פיתוח, עלינו להגיע למסקנה שיש לשאוף לאינטגרציה מלאה בין ההתיישבות העובדת לבין מועצות הפועלים באזור. אינטגרציה בחינוך, אינטגרציה במפעלי הספורט, בחיי החינוך והתרבות. השורש שינטפי חזר על עצמו עוד ועוד ועוד במהלך כל הנאומים במליאה, ואף בשמונה קבוצות הדיון אשר דנו בקיבוץ והחברה הישראלית. ניתן לראות כאן מעבר משיח שבו עיירות הפיתוח מוזכרות בהקשר של ניצול, סעד ועבודה, לשיח של שותפות חיבור וחשיבה אזורית. שיח בגובה העיניים כמו שהגדירו אותם. כלשונם. ניתן לראות איך ההשפעה של מחאת הפנתרים השחורים ומידת העוינות והניכור בין עיירות הפיתוח לקיבוצים הביאה לשינוי בשיח בנוגע לעיירות הפיתוח. לכאורה לא עוד נכשלות, לא עוד פרימיטיביות והתנסות, אלא שיתוף. הוועידה כללה שינויים רבים ביחס לעיירות הפיתוח ובהם שיתוף הפעולה השכירים במפעלים האזוריים, הכנסת תלמידים מעיירות הפיתוח לבתי הספר האזוריים, שיתוף בהיבטים החינוכיים והתרבותיים ועוד. הדגש היה על שיתוף ומעורבות עיירות הפיתוח. עם זאת, כפי שנראה להלן, חברי הקיבוצים לא ויתרו על ההבחנה בין עוזרים לנעזרים, בין מודרניים לנכשלים,
ופה אני אסיים, כי אני רואה שכבר גלשתי בעשר דקות, יש לי עוד המון ציטוטים של אהרון ידלין, אבל זה להרצאה הבאה. איך? הם רק חשבו על השינוי הזה. הם רק חשבו בפועל, אחד הדברים המעניינים, יצחק בן דוד אמר, כל זה היה צריך לקרות, הוא קרא לזה השינוי ממעלה ראשונה, משותפות ואחר כך להיות שותפות בפועל, הוא ממש חשב על חלוקה של המפעלים האזוריים, שם הוא קיבל התנגדות גדולה והוא עזב את הקיבוץ, אחר כך עזב בכלל את האזור. תודה רבה. תודה רבה לכל הדוברים, ומכיוון שאנחנו דקה לפני ההפסקה, אז רק אם יש איזו שאלה דחופה כאן, בצ'אט לא יתקבלו שאלות. כן, יוסף. כן, אפרופו השינשינים האלה, אני רוצה לספר על ניסיון שלי, שאני לא כל כך נתנה שהם עשו כל כך את השינוי הזה. ב-1980 הייתי חייב באזור של צעירים, ונסעתי מזכיר קיבוץ כיסופים, נסיעה ארוכה, ועברנו לי על הפקים. ואני אז הייתי תמיד, ושאלתי אותו, מה אתם עושים פה וכו'. זאת אומרת, השינשינים שלנו כאן באופקים, אבל אנחנו מוחזרים, אנחנו רוצים להוציא אותם. אמרתי לו, למה? אבל ב-77 הם לא הצביעו עבורנו. זאת אומרת, אז אם כבר, אז הכל היה מאוד מאוד מכשירים. זאת אומרת, קשה לי לגמרי. שחל איזשהו שינוי. אני... כן, אתה רוצה שאני אגיד, אני רק אענה לך במשפט? את ההערה. אני... אני רוצה להגיד שבמכינה, קדם אקדמית... אתה רוצה לבוא לכאן, לישון מכאן? פשוט כי אחרת הם לא ישמעו. את ההערה. אני מקווה ששמעו קודם את ההתייחסות שלי לעניין הזה של, של השינשינים והקיבוצים, כי אני לא הייתי כל כך משוכנע בשינוי לכאורה שהיה בקיבוצים, אבל אני רוצה להתייחס למכינה קדם אקדמית, שאני פשוט הייתי עשור אחרי הפנתרים השחורים, ובעצם אחד הקורסים הראשונים ששלמדתי שם בהיסטוריה ותרבות של יהדות המזרח, נאמר לי שהוא היה פעולה ישירה של הפנתרים השחורים, ובזכותו ממש באותו קורס במכינה הקדם אקדמית כתבתי עבודת חקר על הפנתרים, על וואדי סאליב. ואגב 12 שנים, זאת אומרת כן, מ-59 13 שנים אחרי, לא היה אפילו מאמר אחד. בעצם אני חושב שאת הנריאט היית מהראשונים בכלל שכתבו על הנושא הזה, שזה משונה לחלוטין, זאת אומרת שלא היה שום דבר. וההשוואה בין וואדי סאליב לבין הפנתרים השחורים היא מאוד מאוד מסקרנת. קודם כל מבחינת השפה הכתובה. כלומר, אני בגדול ראיתי שהוואדי סאליב, שזו היו אנשים שהתחנכו וגדלו בחוץ לארץ, הם ידעו לנסח את הדברים שלהם, נגיד, ודיברתי על זה עם רובן, הוא אני חושב די מסכים איתי, בשפה הרבה יותר גבוהה, כי זה אנשים שהם, כל החינוך שלהם הוא לא התקלקל בארץ, לא כמו הפנתרים שרובם, כי מגיל מאוד מאוד קטן היו במערכת החינוך שלא נתנו לא נתנה להם כמעט שום דבר. אז מכיוון שחקרתי שני הדברים האלה, היה מעניין לשמוע. ולגבי השפות האוניברסלית, לעומת השפה המוסרית נבואית, אז צריך לציין שזה לא כזה, כאילו הפרדה, שבאמת הפנתרים היו רק שפה אוניברסלית, כי בעצם למשל הגדת הפנתרים השחורים, שרובן אברג'ל הוא בעצם אחראי, הוא היה ראש של קבוצה שניסחו אותה, היא בדיוק שילוב בעצם של שני הדברים האלה, של הכללי, של האוניברסלי ושל ה... ושל המוסרי יהודי של שניים, של שתי השפות האלה. תודה רבה. אני רק... כן. אני רק רוצה לענות על מה שאתה אמרת. אני... זאת שאלה חשובה, כי אני רוצה להבהיר את זה. אני בכל המהלך שאני מייצר, אני אומר שיש פה מעבר מדומיננטיות להגמוניה.
אומרת, יש פה civilized mission. זה לא אומר שהם הסכימו, הם רצו לייצר את התהליך, אני אומר שעד שנת 71, זה לא היה שם שום הגמוניה, היה שם דומיננטיות, זה היה בעוצמות פיזיות גם לפעמים, כולל מעצרים בתהליך ההגירה וכו' וכו'. ואני אומר, יש פה שינוי שיחני. התנועה הקיבוצית מבינה את העניין, וממקום של פטרנליזם הם עוברים למקום של שותפות. האם הם עשו? זה בהחלט שמעט מדי. ועד היום אנחנו מקבלים את השאריות של אותו דבר, ולכן השאלה שלך היא חשובה. אני מה שנגעתי פה בהרצאה הספציפית הזאת, לראות את השינוי השיח, כי השינוי שיח הוא היה חד משמעית. אתה רואה את כל הטקסטים, כולל המסמך המייסד, מפטרנליזם לשותפות, כן? ובבית שאן קראו לזה מפילנטרופיה לפרטנריות. כאילו אתה רואה את המשחקים האלו, כאילו את השיפט השיחני הזה, וזה היה חשוב מבחינת השיח של המאבק, מה הפנתרים השחורים יצרו בשינוי השיח במאבק של הפנתרים. טוב, תודה רבה לכל הדוברים. תודה רבה. אנחנו נצא להפסקה.